איזה קבוצות התחילו את העונה טוב ואיזה קבוצות מאכזבות אותנו עד עכשיו. מי במגמת עלייה ומי במגמת ירידה. זה בדיוק הדברים שאנחנו נדבר עליהם היום. מה קורה חברים? אני מוטי פפיש. הגעתם לפרק השישי של הפודקאסט של טוטי. אנחנו כבר מתקרבים לחודש נובמבר ועוד פעם מתחילה כבר להיבנות איזושהי תמונה של הקבוצות שהתחילו טוב, שהתחילו לא טוב, שמאכזבות אותנו, שלא מצליחות להגיע לאיפה שהם היו שנה שעברה. אז אמרתי, אני אעשה איזושהי רשימה קטנה, בלי להיכנס יותר מדי לסטטיסטיקה, נטו התחושה מהמשחקים שראיתי ומאיך שכרגע קבוצות נראות. ואני בעיקר רוצה להתמקד בסוג של מגמת עלייה או מגמת ירידה, זאת אומרת, איך הקבוצה הזאת הייתה נראית בסוף שנה שעברה ואיך היא נראית עכשיו. אז כמובן עשיתי 5 קבוצות למגמת עלייה, 5 קבוצות למגמת ירידה. בואו נתחיל חברים, תנו לייק, תנו דיזלייק אם לא אהבתם. תשאירו תגובה, תעקבו באינסטגרם, בטיק טוק, תלחצו על הפעמון כמובן כדי לקבל התראות על כל סרטון שאני מוציא, ובואו נתחיל. אז נתחיל קודם כל ממגמת עלייה, נדבר קודם על הטוב ואז נעבור לרע. חשוב לי להגיד שאין פה איזשהו סדר, זה לא טופ 5, זה פשוט 5 קבוצות בלי סדר מסוים. אני כמובן אתחיל מביירן, אני חושב שביירן זה קבוצה במגמת עלייה הכי משמעותית מתחילת העונה. ביירן השיגו את כל הנקודות האפשריות שלהם עד כה העונה. באמת לא נותנים צ'אנס לשום קבוצה שהם משחקים נגדה. וחשוב לציין את המומנטום של השחקנים. באמת, זו הקבוצה במומנטום הכי מרשים כרגע בכל הליגות החזקות בעיניי. לא נותנים סיכוי, כמו שאמרתי, לשום קבוצה. הם מאוד מאורגנים, גם בהגנה, גם בהתקפה. ארי קיין בפריים של החיים שלו, אני חושב שהוא כרגע מבחינת איכות המשחק, השחקן הכי טוב בעולם. הוא עושה כל כך הרבה נפח, זה קצת מזכיר לי, זה לא אותו שחקן כמובן, אבל זה טיפה מזכיר לי את רפיניה משנה שעברה, שהיית יכול פתאום לראות אותו קשר הגנתי, חוטף כדורים וחוזר לרחבה אחרי עיבוד כדור, ואז נותן ספרינט ופשוט חוזר בחזרה ומכניס את הגול בצד השני של המגרש. ארי קיין כל כך מאוזן כרגע, גם המסירות הארוכות שלו זה לא מהעולם הזה, וגם החטיפות, התיקולים, הרוגע, הוא כל כך טוב תחת לחץ, והוא באמת השחקן הכי חשוב בבילדאפ של ביירן, שזה הזוי להגיד על חלוץ, כאילו בדרך כלל בילדאפ זה תחילת התקפה והתפתחות של ההתקפה, בדרך כלל חלוצים פחות חלק מבילדאפ של קבוצה, והוא לדעתי החלק הכי משמעותי בו, בבילדאפ של ביירן. וכן, הקבוצה זה לא רק ארי קיין, בכללי הקבוצה מרגישה מאוד מאוזנת, גם קימיך, גם כמובן לואיס דיאס ואוליסה, וגם בהגנה בינתיים לא היו יותר מדי בעיות, כמובן שבונדסליגה, אז אם יש לך הגנה מאורגנת זה כבר יותר טוב מכמעט כל שאר הקבוצות, זה הבעיה הגדולה בבונדסליגה, אבל ביירן באמת הרשימו אותי ברמה מטורפת, ושנה שעברה כן גם ראינו מגמת עלייה אצל ביירן, וכן ראינו לקראת סוף העונה שיפור משמעותי במשחק, אבל מרגיש שהשנה זה הגיע לרמה אחרת לגמרי, וכרגע קשה לראות מישהו שיכול באמת לעצור אותם. נראה כמובן איך העונה תתקדם, אבל לתחילת העונה לא יודע אם יש עוד קבוצה ברמה כזאת של עלייה ושל שיפור של עצמם משנה שעברה. נעבור הלאה, אני אגיד על ריאל מדריד. שוב, חשוב לי לציין, אני לא מדבר פה על בהכרח נקודות או סטטיסטיקה. כן, הרבה מהדברים שאני אגיד מוכחים על ידי סטטיסטיקה, אבל בגדול זה נטו. אפילו לא אכפת לי באיזה מקום אתה נמצא בטבלה. כרגע ריאל מדריד במקום ראשון, אבל זה לא העיקר. פשוט חד משמעית יש שיפור משמעותי במשחק של הקבוצה. אני חושב שצ'אבי אלונסו הגיע, וכמו שאמרנו את זה גם בעבר, ריאל מדריד היו צריכים רענון במאמן. הם היו צריכים בן אדם שיבוא בלי איזה שהם הסכמות קדומות, איזה שהם דברים שהם כבר החליטו לעצמם לפני, ובלי איזשהו רגש אישי אולי לשחקנים מסוימים, וזה בדיוק מה שצ'אבי אלונסו עשה. הוא הגיע ואמר, יש אצלי כלל אחד, אתה נותן מעצמך ואתה מוכיח את עצמך, אתה משחק. אם אתה שיחקת משחק לא טוב, אם אתה לא הוכחת את עצמך באימונים, אם אתה עושה בעיות מבחינת משמעת, אני לא צריך אותך בסגל למשחק הקרוב, ואני אמצא שחקן. אם זה לא אתה, יש לנו עוד מישהו, אל תדאג. וזה משהו שאני חושב שהיה מאוד חשוב לריאל מדריד, כי זה בדיוק הבעיה שהייתה להם שנה שעברה, שהרגיש
לא משנה מה יקרה, יהיו שחקנים שבוודאות ישחקו, ויהיו שחקנים שיתחילו מהספסל, והנה, פתאום נתת צ'אנס השנה לארדה גולר, והופך לפליימקר אחד הטובים לליגה עד כה, וזה בדיוק מה שריאל היו צריכים. הם היו צריכים גם כמובן חידושים בהגנה, וזה גם חלק מאוד משמעותי מהשיפור שלהם העונה, גם מבחינת בילדאפ והיכולת להתחיל התקפות ולצאת מהלחץ. זה משהו שריאל מדריד מאוד התקשו שנה שעברה, וכן, זה לא אגיד שזה כיף לראות כאוהד ברסה, אבל זה כיף לראות בכל זאת קבוצה שנותנת תחרות לברסה ונותנת תחרות אמיתית לליגה. הנה, יש לנו קלאסיקו ביום ראשון, אני לא כל כך אופטימי, אני אגיד לכם את האמת. מרגיש שיהיו הרבה הזדמנויות לריאל שהם יוכלו לנצל מול ברצלונה כרגע. וכן, ותוך כדי ריאל מאוד, כמו שאמרתי, יש להם המון משמעת בהגנה. כן, עדיין יש להם בעיות בקישור לדעתי, ועדיין אין להם את הפליימייקר באמצע, במרכז השדה, שבאמת ינהל את ההתקפות. אבל בינתיים, עם הקבוצות שהם התמודדו, הם הצליחו, חוץ מאתלטיקו מדריד, ועדיין ריאל, אני לא אומר שריאל זה הקבוצה הכי טובה כרגע בעולם, או שהם אפילו טופ 3, אני פשוט חושב שמשנה שעברה יש שיפור משמעותי, גם בגישה, גם בהתקפות, גם בהגנה, ואני חושב שצ'אבי אלונסו גם הצליח לסדר את הבעיה הגדולה של תחרותיות בתוך הקבוצה. אני חושב שהוא די עשה את העדיפויות שלו, יש לנו את המנהיג, שזה קיליאן אמבפה, או הכובש שלנו. כל השאר, אתם תצטרכו להוכיח את עצמכם, אתם תילחמו בשביל דקות. אני בטוח שגם אמבפה, אם צריך, ילחם בשביל דקות, אבל כרגע הוא מוכיח את עצמו מעל ומעבר, אז זה בערך העמדה שבוודאות לא ייגעו בה. וכן, אני חושב שריאל מדריד חד משמעית במגמת עלייה כרגע, ובואו נראה איך זה יתקדם. נעבור לקבוצה השלישית במגמת העלייה, וזה מנצ'סטר סיטי. מנצ'סטר סיטי עשו רכש מאוד טוב בקיץ, ובאמת התחזקו בצורה יפה מאוד. ובנוסף לזה, שוב, אני חושב שהחיזוק אחד הגדולים שסיטי עשו השנה, זה שהם החליפו חלק מהצוות של פפ, והם הביאו את פפ לינדרס, שהיה עובד כעוזר מאמן של יורגן קלופ כמובן בליברפול, ואני חושב שזה עשה שינוי מטורף, גם בפילוסופיה של פפ, אולי לא פילוסופיה של פפ, אבל אני חושב שפפ נפתח לאופציה של שינוי, פפ נפתח למשהו שונה, למשהו חדש, וזה לדעתי מה שבאמת גרם למגמת עלייה. זה הרגיש כבר שנה שעברה, שכאילו לא פפ ולא שחקנים כבר לא ב100% מאמינים בזה, ולא ב100% שם מנטלית, ולא יכולים לעשות את העבודה הסיזיבית הזאת, נקרא לזה ככה, בלי לתת לשחקנים מסוימים לפרוח, בלי לתת לשחקנים מסוימים להראות את הקסם שלהם. תמיד אצל פפ היה שחקן אחד, הוא היה בוחר איזשהו שחקן בסגל שלו, כמעט בכל קבוצה שהוא אימן, אתה מותר לך הכל, תעשה מה אתה רוצה. בין אם זה מסי, בין אם בסיטי זה היה קווין דה ברוינה, אבל שנה שעברה קווין דה ברוינה כבר גם היה מאוד פציע, וגם כבר לא היה יכול לבוא לידי ביטוי בקצב של הפרמייר ליג, אז לא היה לו באמת שחקן, או שהוא פחד לתת לשחקן כלשהו באמת לעשות מה בא לו. הוא הרגיש לו שהוא צריך קצת לשים עליהם גבולות, ואני חושב שזה מה שגרם לכל מיני הסחות דעת וכל מיני טעויות של פפ שנה שעברה, כמו לדוגמה להחליט שאולי ארלינג הלנד ימשוך עליו שחקנים ומרמוש יהיה הכובש. אני חושב שזו החלטה פחות נכונה בעיניי, והשנה הוא קצת, אני חושב ששוב, כמו בריאל מדריד, הגיעו אנשים חדשים מהצד שלא התבשלו בתוך המערכת ובתוך הקבוצה כל כך הרבה זמן, ונתנו לאיזשהם הסתכלויות שונות. והנה אנחנו רואים את זה מתבצע באמת, אנחנו רואים גם דוקו, אני חושב, בא לידי ביטוי הרבה יותר טוב בעונה, גם סוויניו מנצלים אותו בצורה הרבה יותר טובה, וגם כמובן ארלינג הלנד חזר לעצמו. מה זה חזר לעצמו? נהיה כובש באמת מטורף, והתנועות והטיימינג והמיקום, ובנוסף הוא הוסיף לזה גם את ריינדרס, שהוא פליימקר מדהים ועם יכולת מטורפת בשליטת כדור וגם מסירות, אבל בעיקר בהחזקת כדור. כן, עדיין יש בעיות בהגנה, ועדיין לא 100% סגורות כל העמדות בהגנה בעיניי,
אבל שוב, גם דונרומה, הרכש החדש, התחיל ממש טוב בסיטי, וחד משמעית רואים את מגמת העלייה, ואנחנו רואים את זה גם בטבלה, הם במקום שני, כרגע ממש לדעתי 3 נקודות מאחורי ארסנל, שארסנל אגב זה הקבוצה הרביעית במגמת העלייה שלנו. שוב, ארסנל טובים כבר כמה שנים, ארסנל, אתם יודעים, מקום שני כבר כמה שנים בליגה. השנה, אני לא אגיד בוודאות שהם יקחו את הליגה, כמובן, אנחנו רק בתחילת העונה עדיין, אבל אני כן רואה חד משמעית שיפור במנטליות, בעיקר במנטליות ובעיקר בשליטה. יש עוד יותר שליטה בארסנל השנה, אני חושב שהרכש שלהם היה מדהים, גם זובמנדי, גם בריצ'י איזה. גיוקרש עדיין לא בא כל כך לידי ביטוי מתחילת העונה, אבל זה לוקח זמן באמת, במיוחד אני חושב לחלוץ, להיכנס לתוך הקצב של הפרמייר ליג, זה מאוד קשה, וגם הפיזיות של הפרמייר ליג. ואני חושב שארסנל עשו רכש כל כך מדויק, גם חיזקו עמדות בהגנה במקרה ואחד השחקנים הפותחים שלהם ייפצע, וגם כמובן בהתקפה ובקישור זובמנדי, אני חושב שזה רכש כל כך מהותי וכל כך חשוב, וזה שחקן שבאמת הם היו חייבים, פשוט שחקן שישלוט בכדור לגמרי, מתי שהוא יקבל את הכדור, שהוא יוכל לנהל את ההתקפה, שהוא יוכל לתת לשחקנים אחרים כמו דקלן רייס, לעלות למעלה ובאמת לעזור גם מבחינת כמותית בהתקפה, כי לא היה להם את זה, ודקלן רייס הוא פחות לדעתי שחקן של החזקת כדור, הוא כן יודע לעשות את זה, אבל הוא יותר או שהוא מנקה את הכדור, או שהוא מנקה בהגנה, או שהוא ההפך, יעלה להתקפה ויכול להביא איזה בעיטה או איזה מסירה יפה, אבל זובמנדי זה נטו שליטה, נטו תזמון, נטו לנהל את הכיוון של ההתקפה, וזה שחקן שהם היו חייבים באמת, וזה לדעתי הרכש הזה זה מה שבאמת מביא ומקדם את ארסנל וגורם להם להגיע למגמת העלייה הזאת. בנוסף, שגם, שוב, כמו שאמרתי, איזה התחיל ממש טוב, ואני חושב שלמישהו היה ספק, הבן אדם כבר מככב בפרמייר ליג כמה שנים, ופתאום הוא עבר לקבוצה עוד יותר ברמה. וגם נוני מדואקה, שהוא עכשיו נפצע, אבל התחיל, אני חושב, מעל הציפיות שלו, ומתי שסאקה היה פצוע ומדואקה היה צריך להחליף אותו, הוא באמת היה אחד השחקנים החשובים בהתקפה של ארסנל. וכן, אני חושב שהקבוצה התאזנה עוד יותר, ואני חושב שזה מה שהם היו צריכים, איזון ומנטליות, וזה מה שהם קיבלו בקיץ, והם התחילו מדהים את העונה, כרגע מקום ראשון בפרמייר ליג, וכן התחילו לא טוב מול יונייטד, אבל עדיין הצליחו להשיג את 3 נקודות במשחק הראשון, ומאז הולכים יחסית חלק, כן היו כמה עיבודי נקודות, אבל זה פרמייר ליג, אין מה לעשות, אתה לא מסיים פרמייר ליג בלי לאבד שום נקודה, אני חושב שזה מובן מאליו, אבל כן, אני חושב שארסנל חד משמעית השתפרו עוד יותר משנה שעברה, והם בדרך נכונה לזכות בתואר השנה. בואו נראה אם הם יצליחו לעמוד בזה הלאה, אבל התחלה ממש טובה שלהם. והקבוצה החמישית של מגמת העלייה שלנו זה מילאן, כמובן, אני חושב שזה גם מובן מאליו שהם היו ברשימה הזאת. מילאן שנה שעברה היו להם כל כך הרבה בלגנים וכל כך הרבה שינויי מאמנים, והשחקנים עשו בעיות, ושחקנים עשו שביתות, או איך שלא נקרא לזה, וחוסר מוטיבציה וחוסר אמון, ופשוט הרגיש באמצע העונה בערך שכל התקווה הלכה, ואין באמת סיכוי שבאמת הם יצליחו להגיע לאנשהו, אפילו לא לליגת האלופות. והשנה אנחנו רואים שאלגרי באמת סידר את הקבוצה, הוא כן הצליח לסדר גם את ההתקפה, גם אני חושב שעכשיו לאהו חוזר והוא משתלב דווקא טוב בקבוצה, וכן פחות מנסים לבודד אותו לגמרי ולתת לו לעשות הכל, זה יותר משולב, זה יותר מאוזן, ופולישיץ' באמת התחיל את העונה גם בין ההתחלות הטובות, אני חושב, בין השחקנים שהתחילו הכי טוב את העונה עד כה, כל כך מהותי וכל כך מסוכן, והדריבל שלו כל כך מרשים, ובאמת רואים כמה הוא התבגר בתוך הקבוצה הזאת, ואיך הוא הפך מכישרון צעיר לאחד המנהיגים של הקבוצה. וגם כמובן במרכז השדה עדיין יש להם את לוקה מודריץ', ברור שהקצב שלו יורד, אבל עדיין יש לו את הקסם שלו, ועדיין יש לו את הדיוק שלו ואת הראייה שלו, זה לא הולך לשום מקום, זה גם לא ילך לדעתי. וכן, אני חושב שמילאן, שוב, אנחנו רואים בוודאות גם מבחינת נקודות את מגמת העלייה,
הם כרגע במקום הראשון בסריה A והתחילו מדהים את העונה. בואו נראה איך הם יתקדמו. לפני שאנחנו נעבור למגמת הירידה, אני גם רציתי להזכיר קבוצה אחת שזה טוטנהאם, ששוב, שנה שעברה היו קרובים אפילו, אפשר להגיד, לצ'מפיונשיפ, למרות שלקחו תואר. השנה חד משמעית אנחנו רואים כמה הקבוצה התאזנה, כמה משמעת הגנתית יש להם, וכמה שחקנים בהתקפה יורדים להגנה ועוזרים בהגנה, ותוך כדי המתפרצות שלהם כל כך מהירות, והם הביאו רכש כל כך משמעותי מבחינה התקפית, כמו כמובן מוחמד קודוס, שכמו שדיברתי בפרק הרביעי על העברות של הקיץ, בעיניי העברה הכי טובה עד כה מהקיץ האחרון. וחד משמעית גם התאזנו מבחינת וגם השתלטו על ההגנה שלהם, תוך כדי שהביאו רכש כל כך חזק בהתקפה שנותן באמת תוצאה מייצר כל כך הרבה מצבים. לא מפתיע אותי לראות שהם, כמובן גם המאמן שלהם, מאמן ברמה מאוד גבוהה, וחד משמעית לדעתי זה שיפור לאנג' פוסטקוגלו, ואנחנו רואים את זה גם על התוצאות, וגם שוב, בלי קשר לתוצאות, רואים את זה במשחק, רואים כמה הם יותר עמידים, פשוט יותר אמינים אפשר להגיד. הם באמת מצליחים להתמודד, זה לא קבוצה של לא נכנסו טוב למשחק וזהו, כי ככה זה הרגיש שנה שעברה, או שאנחנו מכניסים כמה גולים ומפרקים את הקבוצה השנייה, או שאנחנו מפסידים ולא מצליחים לעשות כלום, לא מצליחים לשים גולים. חד משמעית יש הרבה יותר איזון בטוטנהאם השנה, וזה כיף לראות, ואני חושב שהם אפילו השתפרו במהלך העונה. נעבור עכשיו למגמת הירידה שלנו, הקבוצות שפחות התחילו טוב את העונה. שוב, בלי שום קשר לנקודות, יש פה קבוצות שעדיין יש להם הרבה נקודות. אני מדבר נטו בהשוואה לסוף של השנה שעברה. אני אתחיל מליברפול. ליברפול כרגע כן נמצאים במקום השלישי בפרמייר ליג, וכן יחסית קרובים לארסנל כמובן. כמובן שגם ההפרש לא יהיה כל כך משמעותי בתחילת העונה, אבל בכל זאת הם כן עדיין בתחרות וכן עדיין בפנים. אבל מבחינת משחק זה חד משמעית לא אותו דבר. יש כמה שחקנים שאנחנו איבדנו אותם לגמרי, כמו כמובן מוחמד סלאח, כמו וירץ שעדיין לא בא לידי ביטוי בשום צורה. אפילו אקטיקייה טיפה ירד מתחילת העונה. איסק עדיין לא הצליח להשתלב כמו שצריך, ובכללי זה מרגיש שכמה שהרכש שלהם היה מרשים, עדיין לוקח להם המון זמן להשתלב ולקלוט את הקבוצה. למה? כי אני חושב שהקבוצה עצמה וההנהלה עצמה כנראה לא ידעו איך הם הולכים לשלב את כל השחקנים האלה, או אפילו אולי המאמנים. איך הם הולכים לשלב ולאזן את כל הקבוצה הזאת, את כל הרכש, את כל השחקנים שכבר היו להם שנה שעברה וכיכבו שנה שעברה. בנוסף, אתה נותן להם עוד שחקנים שצריכים להשתלב ולהבין, וזה חד משמעית לא אותה ליברפול שאנחנו ראינו שנה שעברה. כן מרגיש הרבה יותר שזה הולך או לפה או לשם, או שהם לא היו במשחק טוב והם לא הצליחו להתאפס על זה, ופתאום יכולים לעשות קאמבק, או ההפך, יחטפו גול דקה האחרונה. דיברתי על זה גם בפרקים הקודמים. הדברים האלה לא מראים על איזשהו חולשה או חזקה בהכרח, זה פשוט מראה על חוסר איזון. זה פשוט מראה על זה שהקבוצה לא ב100% יודעת מה היא צריכה לעשות, איך היא צריכה לפעול, ולפעמים המנטליות נכנסת והם יכולים להשיג איזשהו ניצחון בדקה האחרונה, אבל לפעמים גם יכולים להתפרק לגמרי בדקה האחרונה ולחטוף איזשהו מצב. ואני חושב שחד משמעית זה מגמת ירידה, כי שנה שעברה הרגשת שאתה יודע מה אתה הולך לראות מליברפול, אתה מבין את החזקה שלהם, אתה מבין את המשחק שלהם, אתה מבין את השחקנים שבאמת ינהלו את המשחק, כמו גרבנברג, כמו ון דייק, כמובן סלאח, והשנה זה מרגיש יש כל כך הרבה אופציות, וזה פשוט מי שיבוא לידי ביטוי במשחק הזה, וזה לא מאורגן, וזה לא מסודר, וזה ספונטני באיזשהו מקום. וכן, אני חושב ששוב, זה לא מראה שהם לא ימשיכו טוב, או שכל השחקנים שאמרתי שעדיין לא התחילו טוב את העונה, ימשיכו באותה המגמה, אבל כרגע אנחנו כן רואים ירידה באיכות המשחק משנה שעברה מליברפול. נתקדם הלאה. אני אזכיר איזה קבוצה אתלטיק בילבאו, לא שעכשיו הייתה לי איזושהי ציפייה מהם כל כך, וגם כמובן בילבאו עם איך שהם עובדים בקיץ, בחלון העברות, קשה להם להתחזק משנה לשנה, אבל אני חושב ששנה שעברה הם מאוד הרשימו אותי, והשנה אנחנו רואים משמעותית ירידה באיכות המשחק שלהם, הם שמים הרבה פחות גולים, לא מצליחים לנצל את המצבים,
ואני חושב שזה בא מהסיבה שהם בונים על כמה שחקנים מסוימים, שזה ניקו וויליאמס וסאנסט בעיקר, שהם פציעים יחסית, והם לא התחילו טוב את העונה מבחינת כושר, או שהם נפצעו להרבה זמן, או שלוקח להם זמן להתאקלם ולחזור, ואני חושב שזה, אני פשוט מבלבאו ציפיתי באלופות, וחשבתי שזה כן תהיה קבוצה שתבוא בצורה מאוד טובה בליגת האלופות וגם בלליגה, ובינתיים אנחנו לא רואים את זה, נראה אם ולוורדי יצליח לשנות את זה, אבל התחלה חלשה של בלבאו בעונה הזאת. נעבור הלאה לקבוצה השלישית. הקבוצה השלישית ברשימה זאת צ'לסי. אני חושב ששוב, פשוט צ'לסי סיימו מאוד חזק את העונה שעברה, וראינו את קול פלמר במיוחד במונדיאל מועדונים קצת חוזר לעצמו, וכן הייתה איזושהי ציפייה, שוב, גם בגלל המונדיאל מועדונים, אולי זה קצת הרים אותם לשמיים, אבל כן הייתה איזושהי תחושה של שיפור משמעותי, שהם יודעים איך הם הולכים להתנהל, ומה שהכי הרשים אותי בצ'לסי זה המוכנות שלהם למשחקים הגדולים. שבמשחקים הגדולים מרסקה בא באמת עם תוכנית מדויקת, תוכנית בול ליריב, והשנה משום מה אנחנו לא רואים את זה בכלל. אנחנו רואים אותו מנסה ללכת על הדברים שעבדו מול קבוצות מסוימות במונדיאל מועדונים, כמו שריס ג'יימס פתאום היה כקשר הגנתי וכל מיני שינויים מסוימים, וכן צ'לסי עדיין משיגים את הנקודות, אבל פשוט מרגיש שעדיין אין להם את הלידר, במיוחד שכל פלמר נפצע, אין להם כל כך יציבות, הם מנסים ללכת על כל מיני אופציות, לבדוק כל מיני שחקנים שאולי הוא יצליח, אולי הוא יצליח. כן, עדיין הקישור שלהם מאוד מסודר, עם אנסו וקייסדו, זה חד משמעית החזקה של הקבוצה, אבל בהתקפה קצת לא יציבים, ושחקנים לא כל כך יציבים ולא כל כך באים לידי ביטוי כל משחק, כמו אסטבאו, או כמו ז'או פדרו, או גיטנס שהתחיל לא טוב את העונה בכלל. אני חושב שהשחקן הכי יציב אצלהם זה פדרו נטו, וזה היה ככה גם שנה שעברה. אבל שוב, אני לא אומר שהם לא טובים מהעונה, אני פשוט חושב שהייתה קצת אולי אשליה בסוף של השנה שעברה, שזה הרגיש שהנה השנה הם באים אולי באמת לעשות הרבה יותר בעיות ממה שהם עשו שנה שעברה, ולנצח יותר משחקים, אבל בינתיים קצת קשה להם להיכנס לעונה, קצת קשה להם להיכנס לקצב, גם באלופות. וכן, צ'לסי זה הקבוצה השלישית ברשימה. הקבוצה הרביעית ברשימה זה אתלטיקו מדריד. שוב, הם כן מצליחים לחזור לעצמם, כן מצליחים כבר בעזרת גם הרכש החדש שלהם כמו באנה ואלמדה, וגם הכוכב שלהם משנה שעברה חוליאן אלוורז, מתחילים קצת להיכנס למרוץ הזה, אולי לתחרות הזאת של הליגה, אבל התחילו מאוד חלש את העונה, וזה פשוט תמיד מרגיש עם אתלטיקו כאילו יש להם סגל מסוים, אבל המאמן היה רוצה שיהיה להם סגל אחר. המאמן היה רוצה לשחק בצורה שונה, אבל בגלל שקונים לו שחקנים כל כך התקפיים וכל כך יצירתיים, אז סוג של לא משאיר לו ברירה, והוא חייב לשחק התקפי למרות שהוא לא מעוניין בזה באמת. הוא לא באמת מעוניין במשחק הזה, הוא לא באמת מבין את המשחק הזה, וזה לא איך שהוא רואה את המשחק, ככה אני חושב. וכן, ואני חושב שזה בא הרבה פעמים, זה יוצר איזשהו קונפליקט בתוך המועדון, של קשה להם, הם יכולים לשים הרבה גולים, כי זה שחקנים ברמה מאוד גבוהה ושחקנים מאוד יצירתיים, אבל פתאום אתה רואה באתלטיקו שהם לא כל כך מאורגנים בהגנה, שאתה לא רגיל לראות את זה, אתה לא רגיל באתלטיקו מדריד, אתה חושב אתלטיקו מדריד, אתה חושב הגנה, משמעת בהגנה, אנחנו נשיג את הנקודה, אנחנו נצח 1-0, ושוב, ברור סימיון לא חייב להיצמד לזה כל הזמן, אבל זה מרגיש שהוא היה רוצה, אבל אין לו את ההזדמנות הזאת, וזה גורם איזשהו בלבול בתוך הקבוצה, ואין להם משחק מאוד אופייני להם. זה בא מול קבוצות חזקות, אנחנו כן נשחק על התוצאה וכן נשב בהגנה בעיקר, אבל מול קבוצות שמשחקות על מתפרצות, אנחנו ניכנס להתקפה ויכול להיות שנחטוף כמה גולים מתפרצת. זאת אומרת, שוב, אין יציבות, וזה בערך מה שקורה בכל קבוצה נראה לי ברשימה הזאת של המגמת ירידה. לא יציב, לא התחילו טוב את העונה, לא מבינים עדיין מה המשחק שלהם ומה החזקות שלהם,
זה לוקח זמן להבין את זה, אבל זה מה שאנחנו רואים בתחילת העונה. ונסיים את הרשימה שלנו עם הקבוצה האחרונה במגמת ירידה לדעתי, וזאת ברצלונה. אני חושב שברצלונה, שוב, מבחינת נקודות, אנחנו מקום שני, רק נקודה אחת מאחורי ריאל מדריד. אנחנו בקושי מאבדים נקודות, אבל זה חד משמעית מגמת ירידה באיכות המשחק משנה שעברה, ואני חושב שהסיבה לזה זה עובדה שאיניגו מרטינס עזב אותנו. אני חושב שזו הסיבה העיקרית. ברור שאפשר להגיד פציעות, ואפשר להגיד, למין התחיל פחות טוב את העונה, לא יודע, או כל הזמן נפצעים, ולמנדובסקי לא יכול לשחק, וגבי בנינו עליו, ופה ושם. אני לא מאמין בזה. אני חושב שמה שהיינו צריכים להתחזק משנה שעברה, זה ההגנה. לא לתת כל כך הרבה סיכויים וכל כך הרבה הזדמנויות ליריבה להעניש את ברצלונה. זו הייתה לדעתי המטרה הכי גדולה, כמובן גם לחזק את הבסיס, וזה מה שעשו מבחינת התקפה, שהביאו את רשפורד, הביאו את רוני, הביאו גם שוער חדש כמובן, אבל אני חושב שמה שהיה הכי מדאיג שנה שעברה זה שאין בעיה, אנחנו יכולים לשים 4 גולים, אין ספק, אבל אנחנו גם יכולים לחטוף 3, אנחנו גם יכולים לחטוף 4. זה היה הפחד העיקרי, וזה כמובן זה הסיכון שפליק לקח במודע, אבל הוא לא עשה כלום, או אולי זה לא הוא, כמובן, זה ההנהלה, לא עשו כלום כדי לעזור לו, ואפילו ההפך, לקחו לו את השחקן הכי חשוב בהגנה משנה שעברה, שבאמת ריכז את כולם, גם את קוברסי וגם את המגנים הצדדיים, ופתאום אין לך את זה, ופתאום יש לך שחקנים במרכז שאתה לא יכול ב100% להסתמך עליהם, ואתה מקבל כל משחק שאני ראיתי, יש 4 מצבים עוד במחצית ראשונה שזה 1 על 1. זאת אומרת, אם שנה שעברה זה הרגיש שכן זה מאוד מסוכן, וכן זה יכול להביא לבעיות, וכן אולי זה לא יעבוד באיזשהו שלב של העונה, עדיין אתה ראית שזה עובד, אתה ראית שהקו הנבדל עובד, אתה ראית שעדיין הם מצליחים בעיקר להגיע לכדורים הקשים האלה, יש להם מהירות, והם מצליחים לרוב לעצור, למרות שלפעמים כן היינו חוטפים, אבל אפשר לעצור את זה. השנה, זה פשוט... אני מקווה שהם לא ישימו את הגול. אני מקווה שהשוער יציל, וזה בדיוק למה, אם אתם ראיתם את המשחק מול ג'ירונה נגיד, הם היו יכולים לשים 4 גולים עוד במחצית ראשונה. התחלנו טוב את המשחק, ואז בסוף המחצית התפרקו לגמרי, והיינו חוטפים מצב אחרי מצב אחרי מצב. זה בדיוק למה אני חושב שמול ריאל, אם זה מה שיהיה, אנחנו נחטוף הרבה גולים, כי אצל ריאל אין דברים כאלה. אם אמבפה יוצא 1 על 1, הוא יסיים את זה. אותו דבר עם ויניסיוס, ואותו דבר עם הרבה שחקנים בריאל מדריד. זה הקבוצה אחת הטובות בעולם, עם השחקנים בין הטובים בעולם. וזה משהו שברצלונה הייתה חייבת לתקן ולא תקנה. אנחנו עדיין, אני חושב שלא ירדנו ברמת ההתקפה שלנו, לא ירדנו ברמת הבילדאפ שלנו. קצת אני חושב שצריך לעשות שינויים מסוימים בלחץ שלנו, כי כן מרגיש שקבוצות יוצאות דרך לצאת מזה ולפרוץ בסוף את ההגנה שלנו. אבל בעיקר ההגנה זה מה שמפריע לי, וזה מה שגורם לי את ההרגשה. נותן לי את התחושה של המגמת ירידה, כי פשוט אתה לא יכול להסתמך על זה שננצח משחקים. שנה שעברה אני באמת הרגשתי, כן, אנחנו אולי מקבלים כמה מצבים פה ושם, אבל אנחנו חד משמעית פורצים את ההגנה בקלות, מייצרים מלא מצבים ונשים את הגול. השנה זה מרגיש שאתה צריך לבנות על הגול בדקה האחרונה הרבה יותר משנה שעברה. כאילו זה הרבה יותר קשה לברצלונה לנצח את המשחקים בפער ממה שזה השנה שעברה, וזה הסיבה שאני חושב, כי לדעתי שנה שעברה מבחינת איכות משחק, פריז וברצלונה בפער הקבוצות הכי טובות בעולם. השנה אני לא חושב שברצלונה גם בטופ 5 מבחינת, אולי לא רמת משחק, אבל מבחינת ביטחון בלהשיג את התוצאה. ככה אני אגיד את זה, ככה אני אגדיר את זה. אתה פשוט לא בטוח בזה שהיא תשיג את התוצאה, ושנה שעברה זאת הייתה הקבוצה שאתה הכי בטוח בזה שבסוף היא תשיג את התוצאה. וזה למה אני אשים אותם במגמת ירידה. אני מקווה שזה ישתנה ויהפוך על עצמו בשבועות הקרובים. אני גם מקווה שהניצחון בעזרת השם מול ריאל מדריד ייתן את הביטחון באמת למהפך הזה. אבל בינתיים קצת מרגיש שכן, הקבוצה לא באותו מקום כמו שהיא הייתה שנה שעברה, אם זה מבחינת מנטליות או מבחינת אפילו כושר, ושוב, כמו שאמרתי, משמעת בהגנה. אז ברצלונה סוגרת את הרשימה שלי, וברצלונה סוגרת גם את הפרק הזה. פה אנחנו נסיים, זה הקבוצות שרציתי
להזכיר בפרק הזה. אני מקווה שנהנתם. תודה רבה שהייתם איתי חברים. כמו תמיד, תעקבו אחרי הערוץ, תלחצו על הפעמון כדי לקבל התראות. שימו לייק אם אהבתם, שימו דיסלייק אם לא אהבתם, תשאירו תגובה. תנו לי דעה איזה קבוצה אני פספסתי, איזה קבוצה לא הזכרתי, איזה קבוצה הייתם מחליפים. תעקבו כמובן באינסטגרם ובטיק טוק. תשמעו גם בספוטיפיי אם זה מה שאתם מעדיפים. תודה רבה שהייתם איתי חברים, שיהיה לכם אחלה המשך שבוע. צ'או.